יום הזיכרון הוא כידוע גם יום הזיכרון לנפגעי פעולות האיבה, ורבים מהם מתברר שאינם מודעים לזכויות שמגיעות להם, שלא כמו משפחות חללי צה"ל, להם אין גוף חזק כמו משרד הביטחון למשל, שדואג ומטפל בצורכיהם המיוחדים. ואנחנו אומרים שלום לעורכת הדין מירב אפרים, מומחית למימוש זכויות רפואיות. ערב טוב. באילו מקרים את נתקלת של אנשים שיכלו אולי במידת מה, אני מדבר כמובן אנשים שנפגעו בפיגועים, יכלו לשפר במידת מה את איכות חייהם, והם אפילו לא ידעו על זה? אוקיי. נחזור צעד אחד אחורה ברשותך כדי לעשות סדר לצופים. ככלל, כשאנחנו מדברים על נפגעי פעולות איבה, אז ביטוח לאומי באמצעות עובדים סוציאליים יוצר קשר ביוזמתו עם אותם נפגעים שמאושפזים בבתי חולים, שהמשטרה בעצם העבירה את השמות שלהם אל המוסד לביטוח לאומי. יש קבוצה אחרת של אנשים, בדרך כלל מדובר על נפגעי הלם וחרדה, שלא מגיעים לבתי החולים? שלא מגיעים לבתי החולים, שמפונים מזירת האירוע באופן עצמאי. אבל יכול להיות שכבר שנים ארוכות יושבים בבית עם הרבה צער ומכאובים נפשיים, עם תסמינים כאלה או אחרים. ואיש לא יודע על זה. נכון. העניין הוא כשמדובר על נפגעי הלם וחרדה, שהסממנים לא תמיד מתחילים מיד. לפעמים הם מתחילים חודשים או תקופות ארוכות יותר אחרי הפגיעה, ולא תמיד מקושרים באופן ישיר לאותה פגיעה. והנפגעים האלה בעצם עשויים למצוא את עצמם פונים לסעד במסלול הלא נכון, ואז הם מפסידים... כמה נפגעים כאלה יש לדעתך? יש הרבה נפגעים, סטטיסטית אני לא יכולה לומר לך את המספר המדויק, אבל אנחנו רואים את זה מהתיקים שמגיעים, שיש הרבה אנשים שנמצאים בצומת, שבחרו במסלול הלא נכון, או שלא בדיוק ידעו מה סל ההטבות. אז בואו ננסה לעשות שירות לאותם אנשים שאולי צופים בנו. אם מישהו היה עד לפיגוע, נפגע באותו פיגוע מבחינה נפשית, לא הבין את זה תחילה, אבל ככל הנראה מצבו הנפשי היום הוא תוצאה של אותו פיגוע, ואין לו שום קשר לרשויות, מעולם לא פנה לאף גוף, לשום גורם. מה עליו לעשות היום? הדבר הראשון שאני ממליצה למי שהיה בזירת אירוע, זה קודם כל לגשת ולהתלונן, לשתף רופא, לשתף עובד רווחה, כדי שיהיה תיעוד ראשוני שבעצם הוא היה באותו מקום, ושהוא נפגע, גם אם הוא סבור אפשר להוכיח אגב שהם באמת היו שם. נטל ההוכחה בעצם מוטל על אותו אדם שטוען שהיה, ולכן החשיבות שבפנייה לגורם מוסמך כלשהו, סמוך ככל שניתן לאותו אירוע, היא קריטית. היא קריטית. ואם היא קורית כמה שנים אחרי? אם היא קורית כמה שנים אחרי, הוא בבעיה. זה לא אבוד, אני אסביר. בעיקרון על פי החוק, אדם אמור להגיש תביעה תוך 12 חודשים מיום הפגיעה. ביטוח לאומי לא סוגר את הדלת לגמרי, גם אם חלפו אותם 12 חודשים, ובלבד שאותו אדם בעצם יכול להוכיח, א', שהוא היה בזירת האירוע, וב', שנגרם לו איזשהו נזק. אוקיי, אז בואי נהיה אופטימיים. יושב עכשיו איש בביתו, שומע את הרעיון שלנו, ואומר, אוקיי, עוזר את האומץ ללכת ולפנות. לאן הוא צריך לפנות? לביטוח הלאומי תחילה? הוא צריך לפנות לביטוח הלאומי, והוא צריך לפנות גם למשטרת ישראל, כי היא זאת שמוגדרת כרשות. אז בוא נעשה לו סדר פעולות, לפנות למשטרת ישראל. לפנות למשטרת ישראל לקבל אישור הכרה שבאמת האירוע שהוא טוען... איך משטרת ישראל תכיר בו אם זה קרה לפני 3 שנים? שוב, צריך עדים, צריך ראיות, סיפור מורכב. למשל, כשמדובר בפגיעה של 1 על 1, הוא צריך להוכיח שלא מדובר על פגיעה על רקע פלילי. אדם שנתקף על רקע שוד. אז המשטרה זאת התחנה הראשונה בעצם. המשטרה זאת התחנה הראשונה, ואחר כך ביטוח לאומי, הגשת תביעה, כאשר הוא צריך לצרף עדויות, מסמכים רפואיים שתומכים בעצם שהוא היה שם. אוקיי, אני מקווה שהגדלנו את המודעות לעניין הזה, כי ישנם הרבה מאוד אנשים שלא מודעים לזכויות שלהם כנפגעי הלם וחרדה. עורכת הדין מירב אפרים, מומחית למימוש זכויות רפואיות. תודה רבה. ערב טוב.